שבת שלום וחודש אלול מתוק וקרוב. אנחנו השנה התחלנו את חודש אלול עם מחזור החי, מחזור ה-18 שחיית הישיבה. וישיבות תמיד אלול זה זמן רוחני, כזה, עוד לפני התחלת השנה, כמו שתשובה קדמה לעולם. בעולם הוא יותר גדול, אם זה חיילים, באקדמיה, אנשים עובדים כבר, בעלי משפחות. בטח השנה שזה נפל על אוגוסט, יותר צריך לעורר את עצמנו לחוות את אלול. עכשיו תדבר קצת על חודש אלול. אנחנו מכירים את הרמז המובהק לאלול. אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות אלול, סופי תיבות ארבע יהודים. אני לדודי ודודי לי, 40 יום שבהם מי שרגיל להגיד סליחות. אותם 40 יום שהם עת רצון, ימי רחמים, סליחות. כתבי אריז"ל מופיע שיש ארבע רמזים כאלה, ארבע ראשי תיבות כאלה. איש לרעהו מתנות לעליונים, אלול, אדם שהרג בשגגה, התרשל, הקדוש ברוך הוא עינה לידו ושמתי לך מקום, יש מקום ששם הוא יכול לתקן את עצמו, עינה לידו, אלול, ושמתי לך. פרשיית התשובה כתוב, ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך, את לבבך ואת לבב זה אלול, ואני לדודי ודודי לי. אפשר להסביר שזה כנגד ארבעה חובדים של כוחות הנפש של הבן אדם ואותם ארבעת חלקי תשובה המוכרים. עזיבת החטא, חרטה, וידוי, או שהכרת החטא, וקבלה לעתיד. וארבעה כוחות הנפש זה הגוף, המעשה, כוחות המעשה. כוחות הרגש שיש לאדם, הלב, המחשבה, ההכרה של האדם. ומעל זה האמונה, הרצון של האדם. חסידות זה נקרא מלך, שהמוח שולט על הלב, הלב, הרגשות שולטים על המעשים. ומעל המוח, העל מודע של האדם זה הכתר. גם בקבלה העין, הרצון, הכתר שנשב על המלך. אז ציירנו את זה פה, כך אולי אפשר יותר קל לראות ולהבין. איך הם מכוונים הרמזים האלה כנגד סדר ומעלות התשובה. הם מתחילים דווקא מלמטה, אני לדודי, מתחיל מהאני, אז כדי להגיע לדבקות בדודי, בדוד. איש לרעהו מתנות לאביונים, זה כנגד עולם המעשה. בחודש אלול, גם בלא תעשה, פרשת שבוע, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אומרים בעלי המוסר, בכל שעריך, אלו השערים של שעריך, של האדם. העיניים, אוזניים, הפה, שזה באמת שיפוט, מה נכנס, מה לא נכנס, מותר האדם מן הבהמה עין, לפעמים מה נמצא מחוץ לשער, לא נכנס. וכמובן, מעשה טוב, איש לרעהו, מתנות לאביונים, אותו צדק חברתי, שאדם קצת בהיאסף השנה, לקראת שנה חדשה, בוחן את עצמו ומתחיל, קודם כל מעולם המעשה, שזה הקל יותר, לראות איזה מעשה אדם יכול לתקן ולשפר בקול השופר. ומתוך כך, אתה מתחיל בצד היותר עמוק שלו, אותו חרטה, אותו חזרה של המצפון, של המוסר, של האדם. עינה לידו, שפתאום אדם רואה שזה עינה לידו, זה קרה בשגגה, זה רשלנות. כי באמת הלב, כשאדם קשור יותר ללב שלו, לרגשות שלו, אז פתאום עם תפילה טובה, עם רגשות נכונים, אהבה בין בני זוג, בין תוך המשפחה, הבנים, פתאום הרגש והאהבה, וגם היראה כשצריך אותה, הם מתקיילים מחדש ושמתי לך מקום, זה בזמן זה אלול אותו מקום. מתוך כך אנחנו מגיעים אל הרובד היותר עמוק של הווידוי, הכרת החטא, עולם ההכרות. גם הלב עצמו לפעמים שהוא יותר סובייקטיבי צריך את המשהו יותר אובייקטיבי שדרכו אנחנו מתבוננים על דרכנו מאין באנו ולאן אנחנו הולכים. וזה השכל, שזה המוח. ומה לשם אלוקיך את לבבך? למול את הלב, לפעמים הלב יש לו כל מיני הרגשות, ברגע שאדם יותר לומד תורה. תמיד אנחנו מזכירים לעצמנו שאלול זה זמן כזה שמתחיל לאט לאט הסתיו להגיע, הלילות מתארכים, פותחים ספר, פותחים גמרא, פותחים אמונה, ופתאום כשיש את ההכרה וצדקת הדרך, גם הרגשות באים ואחר כך המעשים בעקבותיהם. זה בזאת השם יביא אותנו כשיש את המלך הזה, מוח, לב, כבד. תורה, תפילה, מעשים טובים, להגיע לרצון עליון. כשאדם קם בבוקר ואומר, אני לדודי, זה דבקות, אתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, שאדם חי מתוך משמעות, מתוך איזו התעוררות פנימית, מתוך רצון. צריך לברך את כולנו, שלנו אלול,
של התעוררות, של שמחה לנו ולמשפחות, שבת שלום וחודש אלול קרוב ומתוק.